מישהו? נגיד הערבים. כן. יחטפו אותך ויכניסו אותך למרתף עינויים, 14 שעות ביום, אתה ככה דוחף את הריחיים. אתה מכיר את אבן הריחיים? יש בסיפורים. איפה שיסדור? כבר שם, אחרי שבאתם? יש, שמים אבן באמצע, פעם איך היו תוכנים קמח, היו שמים בחיטה. או זיתים, כן, ואומרים לך דחוף את האבן, דחוף את האבן. כמו שאתה מסתובב כזה מעגלים על עצמך. זה מה שקרה לשם שם דיבור, כשאתי שם חיסטון. כן, כן. עכשיו בוא נגיד, לדוגמה, שעכשיו אתה 14 שעות ביום, אומרים לך מעכשיו 14 שעות ביום, אתה צריך להיות חוטב, להיות חוטב, בוא נגיד מהיום, נגיד שחטפו אותך ונתנו לך לעבוד במכרות, ואתה 14 שעות ביום צריך לעבוד במכרות, אתה יודע מה יקרה לך? אתה חושב שאתה תסבול? אני כבר אתרגל לזה. נו, זה יפה, זה פשוט בעיה. אבל זה לא מה שאני רוצה. אבל מה אכפת לך? אמרת שאני אתרגל לזה. זה מה שרגע, רגע, רגע, זה נכון, זה לא מה שאתה רוצה עכשיו. אבל במקסימום אתה עבוד 14 שעות ביום במכרות. תתרגל. תתרגל, אמרת אתה שתתרגל. אתה יודע מה יקרה לכם אם אתה לא תתרגל לזה? אני אותו מהגוף אוטומטית תתרגל. אתה יודע מה יקרה לכם אם הגוף לא תתרגל לזה? מה יקרה? תתעלף. אתה בתאגרה. ויצאת לחופש. לא. איזה מים. נגיד שעכשיו אומרים לך, אתה צריך 14 שעות ביום לעבוד בהובלות. אחרי 4 שעות יהיה ייפול עליך. ויצאת וקיבלת פטור. זהו, נגמר הכל. במקום שתמות בעוד 50 שנה, אתה מת אחרי 4 שעות עבודה. זה גם לטובה. נכון. הם מעיינים עליך, אומרים לך, אתה יודע, עכשיו אתה היית פושע, עכשיו אתה תעבוד בעבודות פרך. אבל אחרי כמה שעות אתה מת, אתה... זהו, השתחררת. עכשיו, כי אם אתה לא יכול לעמוד בזה, אם אתה לא יכול לעמוד בזה, אז אתה תמות מזה. ואם אתה יכול לעמוד בזה, אז מה אכפת לך, אתה יכול לעמוד בזה. כן, אוקיי. כאילו, מה שאני טוען, שאתה מפרק, כן, מה? עבר. זה לא מה שאני רוצה, למשל אני... מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה? אני למשל הייתי רוצה איכות חיים יותר טובה. לא, אני בסדר, לא, לא, רק אני אשנה, אנחנו לא מתווכחים על זה. כן. אך אתה אמרת שאתה מפחד שיקרה לך משהו רע, ולכן אתה לא מקים עסק. זה מה שאמרת. אז אני רוצה להראות לך שאתה לא צריך לפחד. אז מה אתה מפחד? לא הבנתי ממה אתה מפחד. תקשיב, אני בעדך שאתה צריך שיהיה לך איכות חיים יותר טובה. בעדך? בשביל איכות חיים יותר טובה צריך להתאמץ ולעבוד. נכון? אבל אתה אומר, אני לא רוצה להתאמץ ולעבוד, כי אני מפחד שיקרה לי משהו רע. אם אני אתאמץ, אני להיכשל, נכון? כן. אז אני אומר, אז תיכשל, אז יקרה לך משהו רע, אז מה? אוקיי, יש דברים שקורים כאילו לא מתוכננים. למשל, ניסית, הפסדת, ואז אתה מגיע לאיפה שאתה מגיע. עוד פעם, אני חושב... שאתה צריך להתאמץ להרוויח 20,000 שקל בחודש. עכשיו, למה? שאל אותי למה? כי זה תתן לך איכות חיים יותר טובה. תוכל לאכול יותר, להשמין, אחר כך יהיה לך מספיק כסף לעשות דיאטה, אחר כך יש שפה, לחדר כושר, אני אכל לך איזה פטנט שאתה גם אוכל וגם לא משמין, ואחר כך תקנה מאכלים יותר יקרים שאתה יכול לאכול גם שאתה רוצה בלי להשמין, כל הסיפורים. עכשיו, אבל מה הבעיה? אנחנו מסכימים על זה שכדאי שתרוויח יותר כסף? יפה, אבל אני מחכה תקים עסק, תהיה עזם, תעשה פעולות. אז מה אתה אומר לי? לא, אני מפחד, אני מפחד, נכון? למה אתה מפחד? שמה יקרה? אז יקרה, מה יקרה? שתפסיד, אז תפסיד, מה קרה? כן, העניין שאמרתי שכאילו אני רוצה להיות יזם, ואם אני אעשה ואני לא אצליח, אז אולי אני ארד מזה. אז מה הבעיה? לא מעניין, אתה מפחד שלא תרצה להיות יותר עזם? אתה מפחד שיתנסה ולא תצליח, לא תרצה יותר להיות יזם? לא, האמת זה לא... מה מפחיד אותך? תקשיב, בוא נהיה פרקטיים. כן. איזה עסק אתה רוצה להקים? מה שקשור לתחום של השיווק באינטרנט. יפה. בוא נגיד שמחר אתה מתחיל להקים שיווק, ואתה יכול להתחיל מחר? כן, פשוט חסר לי כסף, כן. אתה יכול להקים או שאתה לא רוצה לסכם את הכסף? לא, יש לי כבר הרבה רעיונות, יש לי משהו כמו משהו כמו 10 רעיונות. יפה. למה אתה לא עושה את זה מחר או בוקר? כרגע חסר לך כסף לעשות את זה? מה שאתה צריך לעשות? לא משנה, נגיד שכן, נגיד שהוא צריך כסף להשקיע בפיתוח, נגיד. כמה כסף עוזר, לא? כמה כסף אני צריך לזה, כאילו? קרוב ל-10,000 שקל. מה שאתה צריך לעשות זה לעבוד כמה חודשים, להרוויח את 10,000, לחסוך, ולפתוח את העסק. אני
אז מה הבעיה? כאילו, זה לא פשוט שזה הפתרון? אז תעבוד, תחסוך את הכסף, ותפתח את העסק. כן, העניין שאני לא יכול לעבוד. למה אתה לא יכול לעבוד? כי ש... אתה לא עובד? לא, אני לא עובד. אוקיי, למה אתה לא יכול לעבוד? כי יש לי כאילו חרדות. איזה חרדות? כל מיני, אני כל רגע חושב שלמשל אני עושה דברים שאני לא רוצה לעשות מתוך כפייה. למשל שאני מדבר פה, אני לא כל כך מרוכז. תסביר, תסביר על הכפייה. כאילו ש... אני מרגיש שכאילו אני משתולל פה, עושה כל מיני דברים. אז מה, מה אכפת לך? אתה משתולל ועושה כל מיני דברים, מה אכפת לך? כן, אבל זה לא מה שאני רוצה לעשות. אני לא הבנתי, עוד פעם, לא הבנתי. אתה כרגע לא יכול לעבוד בעיקרון? לא, אני לא יכול. למה לא? כי משהו מטריד אותי מבפנים. מה מטריד אותך? העניין של כאילו אובססיה המחשבתי. איזה, מה מציק לך? רגע, מה זה אומר לעבוד? עבדת פעם במשהו? כן, בטח. ומה עבדת? עבדתי מחסנאי. נגיד מחסנאי, בוא נעצור מחסנאי. אתה יכול למצוא עבודה כמחסנאי עכשיו אם תרצה, אם תרצה, אתה יכול למצוא עבודה כמחסנאי? מצאתי, כן. אז מה הבעיה? תקשיב, מה שאני ממליץ לך, מחר להתחיל לעבוד כמחסנאי, לעבוד, לחסוך את הכסף, ואחרי חודשיים, שלושה, אתה פותח את העסק ביזמות, נכון? כן. מה הבעיה בתרחיש הזה? למה זה בעייתי? האם זה בעייתי? האם אתה מסוגל מחר ללכת לעבוד כמחסנאי? ולחסוך את הכסף, ובעוד כמה חודשים... כן, זה גם בטווח הראייה שלי, זה גם אצלי ככה, אוקיי, אני אעבוד 4,000 פה, 4,000 שם, נכון, בטח לא. אבל העניין הוא שאני מגיע לעבודה, אני יוצא משם. למה? כי אני כל היום עסוק בדברים שלא קורים. איזה? אני לא הייתי רוצה... אם אתה לא רואה, אז לא צריך, בסדר. אז דברים אחרים, מחשבות תורדניות כלליות. כן. בסדר. עכשיו, מי רוצה לתת דוגמה למחשבה תורדנית? אולי הוא לא אוהבים אותי. אה? לא אוהבים אותי פה. לא. נגיד, הוא אומר, נגיד מחשבה שלא אוהבים אותי. אני רוצה שנמשיך לזרום, נגיד, תן דוגמה למחשבה, לא אמיתי ממך, סתם, תמציא מחשבה. אתה מבין מה אני מתכוון? תמציא משהו. נגיד, אתה עכשיו, בוא נגיד שאתה מחסנאי, אומרים לך, עכשיו אתה צריך לקבל סחורה. איזה מחשבה מציקה לך? מה מציק לי? כאילו, העניין עם האנשים, כאילו, מה הייתה? שלמשל הבן אדם מוריד את הסחורה, ואני כאילו בא אליי, אומר תחתום, ואני כאילו מתחיל להתווכח איתו על משהו שלא באמת קרה. ואתה באמת מתווכח איתו? לא, זה הכל במחשבות, אבל... אתה מפחד, רגע, שנייה, אתה מפחד, דוגמה, רגע, אתה נגיד עובד כמחסנאי, אתה מפחד שאם הוא יבוא, אולי אני אתווכח איתו על משהו שלא קרה? זה מה שמלחיץ אותך? כי כמובן זה תמיד תלוי בסיטואציה, זה יכול להיות... לא, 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 לדוגמה, כדוגמה, לא, זה כדוגמה. עכשיו בוא נניח שאתה מפחד שתעשה טעות ותתווכח איתו על משהו שלא קרה. נניח. אז מה יכול לקרות? ובוא נניח, בוא נניח, אז לא יקרה כלום, אז תעבוד. אתה בחור רציני, זאת הבעיה שלך, אתה לא נאיבי, אתה רציני מדי. אתה לוקח את החיים יותר מדי ברצינות, אתה אומר, אם אני אתווכח איתה משהו שלא קרה, מה יקרה? אז תתווכח איתה משהו שלא קרה, מה יקרה? אז הוא יתווכח איתך בחזרה אליך, זה לא קרה, מה זה לא קרה? תגיד לו, אחר אתה צודק, זה לא קרה. תגיד לו, רק רציתי לבדוק אותך, לראות אם אתה... זה בטוח. אז מה אתה לחוץ? זהו, שאני לא יודע למה. תקשיב, אתה עכשיו נמצא בטיול. מה זה טיול? טיול מטייל בחיים. מצד לצד, מהחדר לגע, לבית קברות, מטייל. עובר באמצע תחנות, מה אתה לחוץ? שאולי אני אתווכח איתו על משהו שלא קרה, אז אתווכח איתו על משהו שלא קרה. כן, זה למשל כאילו דברים פשוטים, אבל יש כאילו, הבעיה שאני לא יכול להפסיק אותם, ואם דבר כזה באמת קורה במציאות, אז אין לי בעיה עם זה. נכון. זה קרה ונסגר, השאלה זה בראש אצלי שזה... אני אסביר לך, אבל אסביר לך. אבל העניין הוא שאתה לא מוכן לקבל את זה שאולי יקרה לך דבר שאתה לא רוצה אותו. לכן זה מציק לך ומחרפן אותך. אתה, מה אתה אומר? אתה אומר, גם אם זה יקרה לי, אני אתמודד עם זה. ומה שמציק לך זה המחשבה שמשגעת אותך, אולי זה יקרה לי. אולי אני אעשה טעות, אולי אני אעשה טעות, אולי אני אעשה טעות, אולי אני אעשה טעות, נכון? מה הפתרון? אתה צריך להגיד לעצמך, גם אם אני אעשה טעות, אני אעשה טעות. אתה צריך להיות פיקח, לשאול את עצמך, אז מה אם אני אעשה טעות? מה יקרה? אז אני אעשה טעות, רק סימום הפטרו אותי. אני בכל מקרה לא עובד. וכמו קרמר וסיינפלד,
שיום אחד התחיל לעבוד באיזה מקום, הוא החליט שהוא עובד שם, אז הגיע הבוס אחרי איזה כמה שבועות, הוא לא עבד שם, אבל הוא עשה, הוא כאילו עבד שם, אחרי הבוס הגיע אחרי כמה שבועות, אמר לו, מה עשית? הראה לו את העבודה, אמר לו, אתה מפוטר. אמר לו, אבל איך אתה מפטר אותה? אני לא עובד פה. מה אני בא להגיד? עכשיו אתה בכל מקרה לא עובד, נכון? כן. לך לעבוד. מקסימום יפטרו אותך. מקסימום תהיה כמו עכשיו. מקסימום תהיה כמו עכשיו לא עובד. כאילו, תחשוב בהיגיון. מה הכי גרוע שיכול לקרות לך? שתעשה טעויות, יגידו לך, אתה מפוטר. תמיד בא, תכין את התיק מראש, תעשה לך תמיד תיק חייך. עוד יותר, זה לתרגל, זה לרצון, לעשות טעויות. לא, לא צריך, זה אני לא אמת. זה, גם על זה חשבתי. לא, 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 אשכח. אשכח. הוא כבר עושה מספיק טעויות. לא צריך עוד. אני אומר עוד פעם, אתה צריך להגיד לעצמך, מה יקרה? כאילו, המחשבה אומרת לך, מצייר, שלא תיתה, שלא תיתה, שלא תיתה. תגיד, ואם אני איתה הזמן, אז אני איתה. כאילו, כך קליל. אני מנסה, אבל זה לא מצליח. מה לדוגמה? מה המחשבה אומרת לך? תן דוגמה לדו-שיח בתוך אחד. תגיד, אתה אומר, אולי אני אעשה טעות, ואז המחשבה אומרת אז מה, ואז כאילו, תן את... מה קורה בראש? כאילו, אני... כאילו, קורה משהו במציאות, ואני חושב שאני עושה כאילו... משהו מסוים, ואז אני לא מבדיל בין דמיון למציאות. מה דוגמה? דוגמה, את חייבת דוגמה. כמו מה, אני מנסה... תמציא משהו. סתם לדוגמה, בן אדם עבר עם הכלב, כן? אז אני ניגשתי אליו והתחלתי לדבר, התחלתי ללטף. את הכלב. אז הכלב כאילו יושב, ואני מרגיש שאני דורך לו לפנים על הכלב. נו, אז מה הבעיה? אז זה לא ברור, כאילו, אתה מלטף את הכלב ואז אתה דורך עליו. אז מה, אז רגע, אתה חושב שאתה יכול להתנגד לזה? לא, אני... אז יש... מה, אז זה מה יש? תקשיב, אתה ציפור? אתה ציפור? לא. לא. אם היה לך כנפיים, זה יותר טוב. יותר טוב, אבל אתה יכול לעוף בעולם, נכון? כן. אבל אין לך כנפיים, נכון? אתה חי עם זה בשלום? חי עם מה? חי עם זה בשלום. אתה חי עם זה בשלום? כנפיים. אתה מקבל את זה שאתה לא ציפור? כן, כן, אני רוצה לצפור. יפה, עכשיו תקבל את זה, שיש לך מחשבות כאלה. בוא ניתן דוגמה, בוא תיתן את הדוגמה מהכלב עוד פעם. בוא ננתח את הכלב עוד פעם. נעלה דוגמה, נגיד שעכשיו אתה הולך ברחוב. כן, אז כאילו אני רואה כאילו איזה... כלב ליטפת. כן, אז ליטפת. וכאילו, מרגיש שכאילו אולי דורך לכלב, אבל כאילו אני בועד בכלב. אתה כאילו חווה, אולי אני לא בסדר. כן. אוקיי, עכשיו. ואם אתה לא בסדר, אתה יכול להתנגד לזה? בוא נגיד שאתה באמת בועד בכלב, נגיד. אתה חושב שהמחשבה הזאת, תראה, יש לך מחשבה שאומרת לך, אולי אני לא בסדר, אולי אני בועד בו, נכון? אתה יכול להתנגד למחשבה הזאת? לא. אז בזה נגמר הדיון. תקשיב, אתה בן אדם נכה, אתה יודע למה אתה נכה? יש לך רק שתי עיניים. כן. יש לך רק שתי ידיים. אין לך כנפיים. אתה לא יכול לרוץ כמו אריה. אתה בן אדם נכה. חשבת על זה פעם.